אלכס גולדנשטיין נמצא איתנו כאן. אלכס, אתה טוען שמפלים בארץ עדיין אחרי כל השנים את קהילת יוצאי חבר העמים. את יודעת, את כבר עכשיו אמרת קהילה. נורא ניסיתי, אמרתי, זה כמו עם מחאת האתיופים. נורא ניסינו, אנחנו כל הזמן מנסים לחפש את המילה הכי פוליטיקלי קורקט. בדיוק. כי אם אומרים רוסים, אז זה לא בסדר. כי אם אומרים קהילה, ואם אומרים יוצאי חבר העמים, העולים מחבר העמים, הרי אתם כבר ישראלים, ואתם פה, עברו כל כך הרבה שנים. זה בדיוק הנקודה, מרוב העצים לא רואים את היער. מרוב זה שמחפשים למצוא הגדרות, אז מפספסים את כל הנקודות. לצורך העניין, אני מאוד מקווה שמה שהבית הקודם גם כן יימצא ולו שמע אחד דובר רוסית, כי יש המון אנשים שעדיין לא הצליחו ללמוד את השפה העברית, לצורך העניין, והם דווקא מאוד חלשים וצריכים, כן, מאוד צריכים. בוא תסביר לי מה זה אפליה נגד, בוא נגיד רוסים, מה זה משנה? עכשיו לא ניכנס להגדרות. כן, לי דווקא אין בעיה עם ההגדרה הזאת. בדיוק, כי אני, שוב פעם, ממה שאני רואה מסביבי, לא, אתה יודע, לגבי האתיופים יש דוגמאות, אפשר לראות, גם צילמנו, לא מכניסים אותם, עושים סלקציה לפעמים, אפשר גם לזהות בגלל צבע עור ואולי להתעמר. אפליה פה במקרה זה שונה. זה יותר מה שנקרא תקרת זכוכית. כי אני לא יודע כמה שופטים שעלו בעלייה שלי, בעלייה של 89 ואילך, ראיינת פה, לא ראיינת אף אחד, אין. אוקיי? כמה יוצאי חבר העמים אתם מוצאים בתפקידים הניהולים הבכירים? למשל, מנכ"לים של משרדים ממשלתיים, יש 20 שרים, כמה מנכ"לים יש? 0. כמה בכנסת הקודמת? 0. ומצד אחד, אף אחד לא מדבר במקרה הזה על איזושהי אפליה מתקנת. לדעתי, המושג עצמו הוא מאוד בעייתי בכלל, והשימוש גם כן בכלי הזה הוא מאוד בעייתי. אנחנו מדברים על כך שיש הדרה של קהל עצום, אנחנו בערך, עולי חבר המדינות, זה בערך שישית מכלל האזרחים יהודים במדינת ישראל. אתה יודע, זה אחת העליות, ששוב, אפשר להגיד את זה בהתנסות כזאת, אבל שבאמת הישראליות מאוד חיבקה. איזו התרגשות הייתה פה? שאנשים שמנגנים בפסנתר, ואנשים שיש להם רקע והיסטוריה וידע ולימודים גבוהים, זאת באמת אחת העליות הכי מחובקות, אני חושב, היסטורית כאן. ולכן כל ההרגשה הזאת, זו הרגשה שדי מוזרה לי לשמוע, כי הייתה פה דווקא כניסה לתוך החברה הישראלית, אני חושב, מאוד חלקה, יחסית, בטח אם נשווה את זה לעליות אחרות לארץ. אני זוכר מערכון של זהו זה מלפני כמעט 25 שנה, שקושניר מגלם פרופסור שמנקה חלונות. כן. אז זה היה בדיוק זה. לפני שבועיים השתתפתי בכנס אקדמי ברופין, ושם באמת היה דו-שיח כזה, ואמרו, תראו, אנחנו מגיעים לבית חולים, ויש מלא רופאים רוסים. יופי. אז אחד החוקרים אומר שם, יופי, תלכי לביטוח לאומי, תלכי למפעלים, אלו שעובדים בהם בשכר מינימום, את תשמעי עוד יותר רוסית. זה הקטע. הנקודה היא, זה לא השתלבות בחברה. לצורך העניין, כן, מהנדס והייטק מלא ביוצאים. אני מדבר ברמה ממסדית, ברמה ממשלתית. פשוט אין כניסה לארגונים ממשלתיים. שוב, אין שופטים. אתם תנסו לראיין. אבל יש לנו חברי כנסת, יש לנו את יושב ראש. קודם כל נבחרי ציבור, וגם הם ממש מעטים. ואחת הטענות שלי לכך, היא סיבה אחרת לגמרי. מה שקורה זה שאת אמרת בהתחלה את המילה קהילת. אין קהילה רגע, מי זה רוסי? אני שיש לי רבע בגנטיקה מהעלייה הרוסית, לא שלפני 25 שנה, אלא לפני, אגב, זה אותם שורשים. אני רוסי? זה אותם שורשים. לא, אנחנו מדברים כרגע על אנשים שעלו בגל הגדול, שהתחיל ב-89. אתה יודע שהרבה מתושבי הארץ יש להם, הם לא בגל הגדול, אתה גם יש לך משהו רוסי מאחורה? נמצא. אבל יש הרבה כאלה. נמצא, תראה, באמת, מרבית הציונים במקור, מרבית ההוגים של הציונות היו דוברי רוסית. ואוסישקין ופינסקר ולילנבלום וטרומפלדור ובורוכוב, ואפשר להמשיך את הרשימה הזאת. וכל הרחובות בשכונה שלי. כן, בדיוק, אתה מבין? הנקודה היא, כן, אבל בדיוק, הנקודה היא... חלק מהם זה שכונות בעצמם. נכון. הנקודה היא שאנשים, מכיוון שהם גם לא מרגישים את עצמם כל כך בתור קהילה, כי הם כל הזמן עסוקים בלרוץ ולרדוף אחרי דברים אחרים, לפעמים, כמו שאמרת, המושגים האלו שהם מחפשים, לאחרונה גם כן התחיל בגלל כל הסיפור בין אוקראינה לרוסיה, המילה רוסי או שפה רוסית, רוסיה זה התחיל להישמע לאנשים מאיים או מעליב. היית רואה מצב כמו שהיה את מחאת האתיופים? היית רואה סוג של מחאה אפילו אלימה של רוסים? היא תהיה, אבל לא עכשיו. בעוד איקס שנים, כשילדים שעלו לארץ בגיל שנה או נולדו כבר פה, אלו שהם לא יהודים על פי הלכה, בעוד 10 שנים הם כבר כמעט כולם יהיו בגילי 30 פלוס, והם ינסו להתחתן. ואז כשילידי הארץ ירגישו פתאום שהם סוג ב' והם לא יכולים להתחתן, הם צריכים לטוס לפראג. אתה יודע, יש ביטוי כזה שהמרד הרוסי הוא חסר מעצורים וחסר
תכלית. אז אני חושב שזה מה שיהיה. כי כשיהיה לך פשוט מסה קריטית של 100-150 אלף איש, שהם כבר ישראלים, הם לא כמוני. אני עליתי בגיל 9, אבל עדיין אני זוכר את העלייה. החבר'ה האלו לא זוכרים, הם נולדו כאן, או שהגיעו לפה ממש בגיל צעיר. ואז הם יצאו למחות על כך שהם עדיין לא מתקדמים לפעמים בגלל השם הפרטי שלהם. אתה חושב שבגלל השם, אם אתה תגיש בשם שלך אלכס גולדנשטיין, או אם תשלח משה כהן, אתה אכן, תקבל חד תוצאות שונות? וחלק. לפני 10 שנים, ניסיתי דן, אומנם זה לא להתקבל. הנושא שלך, אבל למה אתה נראה כי תראה, בענף הבנייה הרוסים משולבים היטב, הם מהנדסי בניין, הם יושבים בוועדות מקומיות, הם יושבים, דרך אגב, ראיינת פה את יעקב פרי, הם יושבים בשב"כ בצורה רצינית, הם יושבים במשרד האוצר על הכסף, בכלכלנים לא מעט. זאת אומרת, יכול להיות שיש איזה דו-קוטבי כזה, זאת אומרת, יש מצד אחד מצליחנים שנטמעו היטב וגם דחקו את העניין הזה הדתי, ויש אנשים שעדיין מתקשים בגלל העובדה שהם מהגרים והם לא הצליחו לצאת מהסטטוס הזה. זה מה ממש שנראה לי. מדויק, אני אחלוק עליך, כי אני רוצה לראות האם פרופסור יוג'ין קנדל היה מצליח להתקדם, היועץ של ראש הממשלה, האם הוא היה מצליח להתקדם, הוא היה נשאר יבגני קנדל ולא היה רוכש לעצמו את המבטא האמריקני. טוב, זה בגלל שהוא נסע לשליחות בארצות הברית, כן, אבל זה... אולי שם יש אפליה, כן. אולי בארצות הברית יש אפליה. מרגישים את זה ממש חזק, ואני חייב לציין, באמת מרגישים את זה. ושוב, כן אפשר להצליח בתור מהנדס, בתור רופא. שאלה, האם אתה יכול להגיע לדרגים, הניהוליים, ואני אומר לך, כמעט ולא. ולפעמים יש את הבודדים שזה רק מוכיח, אתה יודע, זה מעין עלה תאנה כזה, אז זה בדיוק זה. אולי אתה יודע, פשוט להתעלם מהרבנות וחוקי המטופשים, ולהתחתן איפה שרוצים ולצפצף עליהם. תשמע, אני לא חושב לצורך העניין שצריך להקל בגיור, או צריך לבטל את הרבנות. לא, שיהיה ממסד חילופי במקרה הזה. שאנשים יוכלו להתחתן. אנחנו בעד. הנה הסכמנו. אלכס גולדשטיין, תודה רבה לך. בכיף. תודה.